הפיקציה שיהיה לך לא נעים, היא כל כך קשה, שאתה אומר אני גם עדיף לסבול היום קצת, כדי לא לסבול מחר הרבה, כדי שלא תהיה את האופציה שמחר אני אסבול הרבה. בסדר, אוקיי, אבל אוקיי, עכשיו נשאל עוד פעם, האם אתה זוכר את זה? האם אתה זוכר שבסוף מה שאתה מחפש זה שלא יהיה לך לא נעים? אתה זוכר את זה? כן. אוקיי, עכשיו אם אתה מבין שזה המהות? כן. אוקיי, מה שאני מנסה להגיד לך, שאם אתה באמת רוצה שזה יעבוד, תתפרס על כל התחומים. אתה צריך לשנות חשיות בכל התחומים. אם שאני בכל התחומים זה בטוח יעבוד. עכשיו, מה הבנת? מה שאמרנו קודם, להתאמן באופן רחב בכל התחומים, כמה שיותר. ואז בתחום הספציפי הזה, זה סיכויים שזה יעבוד. אם אתה אוכל ואתה שם מלח, אתה זוכר למה אתה שם מלח? כדי שיהיה טעים יותר. כי? כדי ש... יהיה לי טעים יותר באוכל. ולמה אתה רוצה שיהיה טעים יותר? שאני נהנה יותר. אתה זוכר את זה? אתה זוכר את זה? לא. לא. ולמה שתהנה יותר אם יהיה יותר מלח? כי אתה חושב שלמות זה יותר טוב מלא למה. לא, למה אם יהיה יותר מלח תהנה יותר? כי זה טעים. כן, אם יש יותר מלח זה יותר טעים. כן. באמת? כן. מה, אתה איפה נולדת? שמע, הייתי יומיים בלי מלח בבית, פשוט לא אחת, לא... אני, זה פשוט מדהים אותי, כאילו. אני מנסה להבין אם פעם ראשונה אני פוגש אותך עכשיו. למה? מה, אתה לא יודע שזה לא בגלל המלח יותר טעים? מסיבה אחרת. למה אם אתה שם יותר מלח, למה אם אתה שם מלח אתה נהנה? אני חושב שעברו איזה טעים. כי הטעם... כי אתה רוצה עוד מלח. זה יותר טעים לך, כי אתה רוצה כרגע יותר מלח. אבל האם זה שיש יותר מלח זה הופך את זה יותר טעים? לא. בהנחה שאתה רוצה יותר מלוח, אז אם יש יותר מלח זה יותר טעים. כן. אמת? אמת. כי זה גם רצון משתנה, זה עניין שלא... עכשיו, האם כשאתה שמת מלח, אתה זוכר, אתה חושב, למה אני שם מלח? כדי שיהיה יותר טעים, או אני שם מלח כי אני רוצה שהמציאות יהיה כרצוני, ורצוני הוא שזה יהיה יותר מלוח, לכן אני שם מלח כדי ליצור התאמה בין רצוני לבין המציאות. אני לא רואה את זה. אוקיי, אתה מוכן לנסות להתחיל לראות את זה? כן. אוקיי, בוא נחזור לסיפור האקסיט. מה יש מאחורי סיפור האקסיט? נגיד אתמול בלילה, הייתי לבד בחדר, והרגשתי שהייתי ממש ממש נהנה אם בלי כל החסרונות של זה, הייתה באה לשם איתי. וניסיתי לחשוב למה. מה גילית? ומה חשבת בעניין? אני רוצה לגרום לך להגיע למצב שאתה תשכח את האקסיט ותזכור את מה שאתה מחפש, את מה שחיפשת מלכתחילה לפני שרצית את האקסיט הפעם הראשונה. מה? אז אני יכול לחזור אליה? למה שתחזור אליה? לא הבנתי. מי רוצה להחזיר אותך אליה בכלל? כי יש לי עוד איזה מחסום לדעתי שחוסם אותי מעניין הזה. תגיד לי, מה אכפת לנו עכשיו מהאקסיט? איך הגענו לדבר על אם לחזור אליה או לא? לא, אני אגיד לך למה, כי זה איזשהו מחסום. כי יבוא, כי אם אני אתנתק ממנה לגמרי, זה כאילו בגלל שאני עוד רואה את הצורה, אז זה כאילו מגונן על זה. אני לא רוצה להבין שזה לא זה, ואז אני בכלל אשכח אותה. אתה מבין מה אני אומר? כאילו אבסורד כזה, כאילו... אתה מפחד שתאבד את התחושות הטובות שיש לך מהזיכרונות כלפי, אם תחשוב שזה לא... לא. נגיד, אומרים לך, יש פה סטייק, אתה אומר, וואי, בא לי לאכול את הסטייק הזה, ואז אומרים לך, אני יכול לגרום לך לא לרצות לאכול את הסטייק, אוקיי? אתה רוצה להגיע למצב שאתה לא תלוי בסטייק, אבל אתה מצד שני, אתה אומר, בוא נעד, זה בסטה, כאילו, חמבו לי את הרצון הזה מהסטייק. לא, כי אתה לא חושב שיכולים למלא לך את הרצון לסטייק. נכון. אבל אם אתה באמת חושב שאפשר למלא לך את הרצון לסטייק בלי הסטייק, אתה וואלה, תן לי את זה. איך אפשר לחבות לך את הרצון ל-100 שקל? הם נותנים לך 200. נכון. או נותנים לך 100 בשתי שטרות של 50.
אוקיי, עכשיו בוא נחזור עוד פעם. אז מה הסיפור עם האקסיט? מה יש מאחורה? אני רוצה לגרום לך, זה תמיד, זה תהליך שכלי בסופו של דבר, שישנה לך את הרמה הרגשית. עכשיו אם אתה באופן כללי מאמין שאתה לא רוצה אותה, אתה רוצה משהו אחר, אז אתה גם לא באמת מרגיש שאתה רוצה משהו אחר. אבל אם אתה תבין את זה, שיהיה ברור לך ב-100%, אתה גם תרגיש את זה. כן, אני מרגיש את זה כפי מה שאני מבין את זה. כן, אז בוא ננסה להבין עוד פעם. מה הסיפור עם האקסיט? מה אתה רוצה? בוא נתבונן בזה עוד ועוד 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 עד שהרגשות שלך ישתנו. טוב, מה אני רוצה? כן. אני רוצה לבלות איתה קצת. למה? זה מה שאתה רוצה? הבנתי, עכשיו השאלה היא למה. והשאלה יותר מדויקת, האם אתה זוכר למה? האם אתה זוכר מה אתה מנסה להשיג באמצעות זה? עכשיו תגיד, כי זה גרום לך להרגיש יותר טוב, כי זה עשה לך טוב. אוקיי, למה אבל זה עשה לך טוב? עכשיו, אל תהיה טיפש ותגיד לי, כי זה טוב. אני מצליח לראות את, את הסיבה, את כל התמונות שלי שאני מדמיין איתי איתה, בכולם יש משהו. משהו שמבטא את זה שהיא אוהבת אותי ממש. כי זה לא סתם לבלות בחברתה והיא עסוקה במשהו אחר, זה לא סתם לבלות בחברתה, זה לבלות בחברתה והיא נניח... למרות שהיא אף לא באמת אהבה אותך ממש. היא באמת אתה אוהבת אותך ממש, היא לא הייתה נפרדת ממך, אתה יודע. אתה זוכר? לא. אבל זה... החוויה שלי... אם הייתה אוהבת אותך פעם אחת אפילו ממש, היא לא הייתה נפרדת ממך. הייתם נפרדים, הייתם עכשיו ביחד. כן. אבל גם כשהיא אוהבת אותך ממש, זה לא באמת כל כולה איתך. נכון. אפילו את עצמה היא לא אוהבת ממש, אתה רוצה שהיא אותך היא תאהב ממש, אפילו את עצמך אתה לא אוהב ממש, אתה רוצה שהיא תאהב אותך ממש. אי אפשר לא משהו ממש. סתם, שאלה אם אתה זוכר לך. זה נכון. כי אם היא תאהב אותי ממש ממש ממש, הייתה... לא יודעת לך, אני רוצה לדעת אותך בכל מחיר. נכון. נכון. למה? כי זה לפי מה שנוח לה. כן. זה לא נוח לה למשל שאני תהיה לשנתיים בחו"ל, ועם אנשים אחרות בזמן שהיא מחכה. לא מתאים. כי זה גורם לה לאהוב את עצמה פחות. אז את מי אוהבת בעצם? את עצמה. שאלה אם אתה זוכר את זה. מבחינת ההיגיון אני חושב ש... אם אני נניח, למה היא לא איתי כשאני יכול להיות עם גם, עם נשים אחרות? כי היא תרגיש שהערב שלה לא שווה כל כך, היא כאילו, מה פתאום, מה זאת אומרת שאתה תבגוד בי, שאתה, היא פשוט תרגיש זולה, והיא לא רוצה את זה. אז היא בעצם, אוהבת את הרגשה שאני נותן לה. ואם אני לא נותן לה רגשה טובה, היא לא רוצה אותי. כאילו, אם אני פתאום אני עושה משהו שגורם לה רגשה טובה... אתם כאילו עושים עסקת ברטר. כן. אם קוראים אחד לשני... אתם כאילו עושים עסקת ברטר, אבל אתם מעמידים פנים... אתם אוהבים אחד לשני. שזה כאילו לא, אני נותן לך את זה בכלל בלי קשר למה שאת נותנת לי. כן. אבל כדי שזה יראה אמיתי. כאילו, זה כמו בוא נרמה אחד את השני, אבל כאילו... בוא נסגור עסקה, אתה תעשה ככה, אני בתמורה אעשה ככה, אבל בוא עכשיו נלך לצדדים ובוא נעשה את זה כאילו מעצמנו, שזה כאילו לא, נשים שלט, תקשיב, בתנאי שאתה, כי אם נשים שלט, אז אף אחד לא יגיע לו מבוקשו, כי אז איך אתה תרגיש שהיא אוהבת אותך אם היא תגיד לך, אבל תזכור שזה בתנאי, ואיך אתה, מבין? כן, או שהיא בכלל תגיד לי, אני לא אוהבת אותך, לידך אני מרגישה יותר סקסית למשל, כי אתה כל הזמן מחמיא לי. כן, אז תגיד למה את משתמשת בי. כן, לכן כאילו מעמידים פנים, כאילו בוא נעמיד פנים שכאילו אני באמת אוהב אותך, ולא יודעת מה שאת נותנת לי, ואת תעמידי פנים. אז זה באמת לא, זה לא עבר כאילו באמת?
נגיד, העניין הזה לא התבוננתי. כאילו, אני תמיד חושב מה אני לגביה. למה לא התבוננת? כי לא רציתי להודות בזה שאני חושב שהיא לא אוהבת. מאוד סיבה. כי עוד לא הצלחת להבין שגם אתה לא אהבת אותה באמת. נכון. אבל זה אותו דבר בדיוק. כן. אם אתה מבין שאתה לא אהבת אותה, אז במילה אהבה אותך. זה מעניין להסתכל על אם היא אהבה אותי, כי תמיד בראש שלי שאני חושב על... היא בטוח אהבה. היא בטוח אהבה אותי. למה אני אוהב אותה? אולי אני לא אוהב אותה, אבל היא בטוח אהבה אותי. זה כאילו מובן לי, זה כאילו... מחויב. מחויב עבור. שהיא אהבה אותי והיא אוהבת אותי. איזה קטע. ואני מנסה להתנתק מזה שאני לא באמת אוהב אותה, אני בעצם אוהב את מה שגורם לי להרגיש. אבל לא חשבתי להשליך את זה עליה גם. ברור, כי למה לא חשבת להשליך את זה גם לגבי? אתה יודע למה? למה? כי ההבנה שאומרת שהמהות נפרדת מהצורה, היא לא מקיפה אצלך את כל התחומים. אם היית לוקח את עצמך ברצינות ומבודד את המהות מהצורה בכל התהליכים, עכשיו עוברת לך מחשבה בראש, אני אוהב אותה, ישר קופץ לך, אני לא אוהב אותה, אני אוהב את מה שהיא נותנת לי, היא אוהבת אותי, היא לא אוהבת אותי, אוהבת את מה שאני נותן לה. אוטומטית קופץ לך לראש. אבל אם אתה כאילו עושה טובה, ואתה משתמש בלחפש את האמת רק כדי להיפטר מהעיתוי שמציג לך, אז אתה לא מקיף את כל התחומים במחשבה שלך, ואז אתה לא רואה את זה. אז אני צריך לראות. שלא בזה, כאילו היה של גישה, אם עובר כללי, היית משנה את החשיבה שלך, היית רואה את זה בכל תחום. אני כאילו כרגע רואה, רגע, אם מתקיפים אותי מכאן, אני תוקף בחזרה רק לצד הזה. כאילו, אני לא רואה את ההיגיון של לעשות בכל התחומים. לתרגל בכל התחומים. אני כאילו, כל המחברת שלי כמעט מלאה בתחום הספציפי שמציק. ולא בשאר התחומים. ולא בשעה. זה כמו נגיד בן אדם נגיד שעולה לקרב לזירה, והוא יודע נגיד שהוא רוצה בסוף נגיד לעשות בריח יד. אז מה הוא עושה? הוא מפתח את השרירי יד שלו. וזהו. אבל זה לא אמת, זה צריך לפתח את כל השרירים שבגוף. כאילו, לפתח סיבולת, לפתח זה, לפתח זה, לפתח זה, לא רק את אותו שריר ספציפי. כי בסופו של דבר זה מכלול. איך זה באמת עוזר לי אם אני מבין משהו? איך זה עוזר לי להפריד את המהות מהצורה מכל דבר? כי אז במעילה אתה תראה, זה יבוא לך יותר חזק גם בתהליך הזה. זה מתחיל אוטומטי בראש. כן. כאילו אוטומטית, שבאה לך מחשבה, אתה עכשיו רואה את המהות והצורה. אוקיי, בוא נחזור מההתחלה. עכשיו, יש פה עוד משהו מוזר, אבל בוא נחזור הפעם. אני שאלתי לך למה אתה רוצה אותי מהאקסיט, ואתה אמרת לי כי יש מכנה משותף בין כל החוויות, בין כל האירועים, שבו חווית שהיא אוהבת אותך. כן. עכשיו, זה גם צורה. כאילו, אני לא מבין אם אתה כבר אומר משהו מהותי, למה אתה אומר את המהות הזאת? זה מהות חיצונית, יש מהות יותר אופטימית. אוקיי, אז אני אגיע. אני שמתי לב... או פרבודן, כן. אני אנסה להגיע. המחנה המשותף של סך כל האירועים הטובים של חייתה, הרגעים הטובים. כן, היה כשאני מבין שהיא אוהבת אותי. מה המהות של זה? המהות של זה... אני יודע את התשובה, אני פשוט לא רואה אותה. כן, אתה עוד, כן. אתה רוצה לראות אותה ולא להאמין אותה. אני כאילו רואה אותה, אני פשוט אומר, אני כאילו לא חווה אותה. אבל אני יכול לראות את ההיגיון של שאם היא אוהבת אותי, אז אני יותר אוהב את עצמי. למה אתה לא רואה את זה? למה אני לא רואה את זה? אני רואה את הסממנים של זה. אני רואה כשאני לא מדבר איתה הרבה זמן, אני נהיה יותר חסר ביטחון, אני יותר חושש, יותר אכפת לי, יותר... אני רואה את הסממנים. אני רואה כשהיא כן, כשאני חושב שהיא אוהבת אותי, כשאני מקבל איזו הודעה, או אפילו אם מישהו אומר לי שהוא דיבר איתה והיא עדיין אוהבת אותי... הזכירה אותך. הזכיר, כאילו, גם אז פתאום אני רואה לייב איך הביטחון שלי עולה. אבל עדיין אני לא מצליח לראות שזה הסיבה לזה. אני רואה את זה כאילו... ממיני ומספר. אוקיי, בוא נלך ככה. למה אתה רוצה להיות איתה? בשביל התחוש. בשביל זה שהיא תאהב אותך. אני
מה אמרת בעצם? אתה רוצה להיות איתה, נניח, בתנאים שלך וכולי, ואתה רוצה להיות איתה. למה? כי כשאתה היית איתה, היה את הטוב שהוא, שהיא רוצה אותך. גם את זה אני לא רואה בעיה. אה, כי אתה עדיין חושב עוד על החיצוני בכלל? כן. לא, זה מדהים כאילו. אני לא רואה את זה בעיה. כאילו, אתה בראש שלך עוד תקוע בפעולה ספציפית? אני בראש שלי... כי היא נגעה בי פה, כי היא עשתה לי ככה. כי היא חכמה, כי... אתה עוד תקוע שם או בכלל? בחוויה. אז אוקיי, איך עושים? חופרים לעומק, אז מה היא מגניבה? אז מה היא חכמה? למה אתה רוצה אותה? תקשיב, בוא נניח שזאת האקסית שלך, נניח. תחשוב, הנה זאת. עכשיו, אני דיברתי איתה, היא אמרה שהיא מוכנה לרצות אותך. בלי תנאים. לא משנה מה אתה רוצה, היא רוצה אותך. בסדר? סבבה? בלי תנאים? היא לא מציבה לך תנאים. מה שאתה רוצה, מכבדת, מקבלת. אוהבת אותך איך שאתה. ולא תיפגע? לא תיפגע. לא תיפגע שום דבר. היא תרגיש טוב גם על הסדר. היא תפרגן לך את זה, תאריך אותך, תאריך אותך. אתה רוצה לחזור אליה? ואם אני גם יודע... הכל, הכל, הכל. אתה רוצה לחזור אליה? כן. יפה. אבל יש לך רק תנאי אחד. נו. שתסביר למה אתה רוצה אותה. אוקיי. היא אומרת לך, מה שאתה רוצה. אתה רוצה מקובל, הכל מקובל. לא, אני לא... רק תנאי אחד. לא אחזור. איך למה? כי אז זה הרחיק אותי מלהבין את עצמי. טוב. באמת, אני אומר לך האמת. באמת? כן. למה לא חוזר לעכשיו? אחת הסיבות המרכזיות... רגע, רגע, לא, אבל זה לא מפריד ביניכם. למה? כי גם היא נתת התנאי הזה. היא אמרה, עד שלא תסביר למה אתה רוצה לחזור, היא לא חוזרת אליך. זה התנאי היחיד. מה אמרת? שמעת בכלל מה אמרתי? כן. אמרתי שגם היא הציבה לך תנאי. אבל בתנאי שתסביר למה אתה רוצה לחזור אליה. אז אם התנאי יהיה אחרת, בתנאי, אני חושב שהתנאי יהיה יותר נוקשה, בתנאי שתבין את עצמך ותפטר מהבעיה הזאת. זה אותו דבר. יותר נוקשה. לא, בוא נסתפק בזה שתבין. אוקיי? בוא נסתפק בזה. תבין באופן מאוד... לא, לא, לא. לא באופן מאוד רציני, שתבין. אם זה לא באופן מאוד רציני... וזה יספק, זה יפתור לי את הבעיה? אני לא הייתי רואה בה? אני אומר לך ש... אני אומר לך זה יפתוח את הבעיה. אני אומר לך. אוקיי, אז לוקח. בוא תבין, בוא תבין בכלל, תבין למה. תקשיב, היא עכשיו רוצה אותך, לא מציבה לך שום תנאי, אתה יכול ככה ויכול ככה ויכול ככה, הכל יכול, בסדר? למה אתה רוצה אותה? למה? אני אגיד לך דברים שקופצים בראש. כי... מה הייתי אומר לה למשל? הייתי אומר לה כי כשאני איתך, הביטחון שלי עולה, כיף לי איתך. למה הביטחון? לא אומר כלום. למה הביטחון שלך עולה איתי? למה כיף לך איתי? כי היא כאילו מגבה אותי. כאילו... למה כשהיא מגבה אותך טוב לך יותר? ולמה חשוב לך שיגבו אותך? נניח, אני מאוד אוהב את העניין שאחד הדברים שמציקים לי, נניח שאנשים אומרים לי שאני חופר, אז זה ישר מציק לי, אוקיי? תקשיב, תחפור. אני רואה את זה כחיסרון כביכול. אוקיי. והיא למשל... גם אני חושב שזה חיסרון. היא למשל הייתה מתייחסת לזה בצורה... כאילו הייתה רואה את זה כיתרון בכלל. אתה כאילו צוחקת אליי, אבל בקטע של עם חיבה. ואז הייתי מרגיש טוב לגבי העניין הזה ספציפי, לדוגמה. אבל למה חשוב לך שהיא תסתכל על זה בצורה הזאת? למה לא מישהו אחר, למשל? כן. או למה בכלל מישהו?